קוינבייס היא חברת הארנק הדיגיטלי שממוקדת בקריפטו ויוצאת להנפקה ביום רביעי וזאת הולכת להיות ההנפקה המדוברת של 2021 אז אם מעניין אתכם לדעת מי זו קוין על מה כל האייפ הווידאו הזה בוודאות בשבילכם וגם אף יוטובר לא רצה להגיד באיזה מחירים כדאי לקנות אבל אם תישארו עד הסוף אתם תוכלו לשמוע באיזה מחירים אני אקנה את קוינבייס או באיזה מחירים אני בכלל לא מתכוון להתקרב אליה תשואה מטורפת, ביטקוין, טריידינג, השקעות, יש מלא buzzwords בווידאו הזה. אז קדימה, מתחילים. מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים למצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, ידעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. וכמובן, אם אתם נהנים ממה שאתם רואים, תלחצו בבקשה על לייק, תסמנו סאבסקרייב, ובפעמון תסמנו הכל, וכך שכל יום כשאני מעלה וידאו חדש, תוכלו ישר לקבל עדכון. וחוץ מזה, זה גם מאפשר לעוד אנשים להיחשף לתוכן הזה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אם תעשו חיפוש ביוטיוב, תגלו שבימים האחרונים כולם מדברים על קוינבייס קמתי הבוקר ב-CNBC, זה הכתבה הראשונה שדיברו עליה, על קויינבייס, קויינבייס, קויינבייס. אז אני עברתי על המסמכים שלהם בסוף שבוע, על כל מה שהם הגישו לניירות ערך, עברתי על, על האתר שלהם, וכמובן ניתחתי את התוצאות שלהם, כולל התוצאות של הרבעון הראשון שהסתיים רק לפני כמה שבועות. והאמת, יש סיבה להייפ. אז בואו נתחיל עם חמש עובדות על קויינבייס. קויינבייס נוסדה ב-2012. היא מעסיקה מעל 1,700 עובדים. יש לה בפלטפורמה סדר גודל של 50 מטבעות שונים, מטבעות קריפטו שונים, והחברה היום מחזיקה 11.3% מהקריפטו בעולם. והעובדה האחרונה קצת משעשעת, המנכ״ל שלה ואני הולכים לאותו ספר. אוקיי, קויינבייס מרוויחה בעיקר כשהמטבעות הדיגיטליים עולים בערכם, וכאשר יש יותר ויותר לקוחות שסוחרים, קונים ומוכרים מטבעות דיגיטליים. כלומר, כל פעם שהביטקוין עולה, השווי שלה עולה. כל פעם שלקוחות נוספים מצטרפים, ולקוחות יכולים להיות אנשים פרטיים כמונו, או חברות או עסקים מצטרפים, הם מרוויחים על זה, על זה כסף. אז עד עכשיו הכל נראה טוב ונשמע טוב. בואו ניכנס לנתונים שהם הגישו לרשות לניירות ערך, לפחות עד אה, סוף שנה שעברה, עד סוף 2020, ואני אוסיף שם את מה קרה איתם ברבעון הראשון של 2021. אפשר לראות שבעצם את 2021, את הרבעון הראשון הם סיימו ב-34 מיליון יוזרים ואפשר לראות שהם עלו ל-43 מיליון יוזרים בסיום 2020. איך הם סיימו את הרבעון הראשון של 2021 אתם בטח שואלים אז בואו נסתכל ברבעון הראשון של 2021 הם סיימו, שימו לב, עם 56 מיליון יוזרים שזה המשך מגמת ההתחזקות שאנחנו רואים. עכשיו זה עוד לא הכל. שימו לב, מדד נוסף שהם מסתכלים עליו, זה, הם קוראים לזה monthly transaction users. כמה היוזרים גם עושים עסקאות, כי סתם להחזיק יוזרים בפלטפורמה זה לא מעניין. ופה אפשר לראות גם כאן שמהרבעון הראשון של 2020 הם עלו מ-1.3 ל-2.8 שזה בעצם הכפילו את כמות העסקאות שמתבצעות כל חודש. ואם אנחנו נוסיף לזה את רבעון 1, 21, שימו לב לאיזה מספר אנחנו מגיעים. בכוונה הגרף עולה מאוד מאוד גבוה. 6.1 מיליון טרנזקציות במהלך חודש אחד. אחד זה מראה לנו שיש הרבה מאוד עסקאות בעולם הקריפטו, שזה מאוד משמח. דרך אגב, אתם יכולים לראות סרט שהכנתי, וידאו שהכנתי על נושא הקריפטו, אבל כמות עסקאות כזאת בטוח גם השפיעה להם על התוצאות העסקיות. ואז כשאנחנו גוללים בעצם לתוצאות העסקיות, אני לא הולך לעבור איתכם כמובן על כל הדוח רווח והפסד, אני רק אמקד אתכם על שתי שורות סופר מעניינות פה. השורה הראשונה זה בעצם ההכנסות שלהם. שימו לב איך הם עלו ב-2019 מ-482 מיליון דולר ל-1.1 מיליארד דולר ב-2020. את הרבעון הראשון של 21, שימו לב, רבעון אחד מתוך ארבעה, זאת אומרת רק רבעון אחד, הם שימו ב-1. נקודה שמונה ביליון דולר ברבעון. זאת אומרת שהם לא רק הגדילו, הם, כמעט, הם הכפילו פי ארבע את ההכנסות שלהם. איך זה ישפיע עליהם בהכנסות נטו אתם שואלים? אז גם כאן אנחנו יכולים לראות. מהפסד של שלושים מיליון דולר ב-2019 עלו לרווח של שלוש מאות עשרים ושתיים מיליון דולר ב-2020 ואת הרבעון הראשון הם יסיימו בין שבע מאות שלושים ל-800 מיליון דולר רווח אחרי כל ההוצאות, שזה מספרים מדהימים. אז עד עכשיו הכל נשמע מעולה בעצם למה אנחנו בכלל מתלבטים אם לקנות או לא לקנות, נראה כמו משהו חבל על הזמן. אז זהו, שזה לא כזה טריוויאלי. למה? קוין בייס בעיקר תלויה בביטקוין. זאת אומרת שכשהוא עולה המניה עולה ואנחנו יודעים שב-2020 הביטקוין עלה בצורה דרמטית אבל אנחנו לא יודעים להגיד מה יקרה איתו ב-2021 זאת אומרת שאם ביטקוין ימשיך ויעלה קוינבייס יתפוצצו לחיוב כמובן אבל אם ביטקוין ילך וירד או ייעצר כמות העסקאות, כמות הטרנזקציות תלך ותרד דרמטית ומכאן גם ההכנסות של קוינבייס זה אחד הסיכון השני שיקרה לכל המסחר בקריפטו מה שקרה למסחר במניות בארצות הברית. בעצם היום במסחר במניות בארצות הברית, שזה קצת שונה מבישראל, לא משלים, הלקוחות לא משלמים על קנייה ומכירה של מניות. זה בעצם אפקט רובין הוד שכולם מציינים. שרובין הוד פתחו לראשונה את הפלטפורמה שלהם ואמרו אפשר לסחור בחינם. היום כבר כל הברוקרים נותנים לעשות עסקאות בחינם. האם הקריפטו ככל שכולם יראו את ההצלחה של קוינבייס, לא יהפוך להיות בחינם? אני לא יודע, אבל חד משמעית זה סיכון. כי בדיוק כמו שכולם התיישרו על המניות, אין שום סיבה שלא. והסיכון השלישי שהם רואים, והם הציגו את זה גם לרשות לניירות ערך, זה מה קורה אם פתאום סטושי נקמוטו, מי שהמציא את, את ביטקוין, פתאום יצוץ, והחליט שהוא מוכר את הביטקוינים שלו. מה שזה יעשה לשוק, זה יכניס את כל השוק לסחרור, וזה סיכון. ואנחנו כמשקיעים צריכים להכיר את הסיכונים. אוקיי, okay. אז עכשיו בואו נגיע לשווי המוערך של ההנפקה. כמו שזה נראה כרגע, וההנפקה היא ביום רביעי, אז אנחנו, כל מה שאני מתאר לכם כרגע זה בעיקר חישובי אקסל שאני עשיתי. ההערכה היא שהחברה תגיע לאחר ההנפקה לשווי של, של סדר גודל של 100 ביליון או מיליארד דולר, שזה שווי מאוד מאוד גבוה. עכשיו תראו, היא צומחת בטירוף, זאת אומרת, המחיר הזה עוד אפשר איכשהו להצדיק אותו, אבל יש בו גם הרבה מאוד סיכונים. ההערכה היא שהמניה לא תרד מתחת ל-300 דולר. אם היא יורדת מתחת ל-300 דולר ביום ההנפקה, תקפצו עליה, תקנו אותה, או לפחות אני הולך לקפוץ, כי אני לא יכול להמליץ לכם, אני לא יועץ פיננסי. אם היא יורדת מתחת ל-300 דולר, זה גניבה, צריך לקפוץ, אבל זה כמו לצפות שהשמש תזרח בלילה, זה לא יקרה. אז מתחת ל-300 דולר, גניבה. בין 300 ל-400 זה מחיר טוב, ואני בין 300 ל-400 ללא ספק, יתפוס פוזיציה ויקנה מניות של קוין בייס. כשהיא תעלה מעל 400, פה אני כבר לא כל כך בטוח. לא בטוח לגביי, ועוד פעם, כל אחד יעשה את השיקולים שלו. למה אני לא כל כך בטוח? כי בגלל התנודתיות המאוד מאוד גבוהה, יכול להיות שלקנות מעל 400, אפילו מעל 500, תוך כמה שעות עצמו, אני אמצא את עצמי בהפסד ואז שוב ברווח ואז שוב בהפסד זאת אומרת יש הרבה מאוד תנודתיות ולכן כל מחיר מעל 400 הוא די תלוי בכם אם אתם מאוד אוהבים ומאוד מאמינים ומוכנים להחזיק את ההשקעה הזאת לאורך שנים ואם יש לכם פומו מאוד גדול ואתם חייבים לקנות את קוינבייס תקנו מניה אחת תקנו שתיים תנו למחירים להירגע אחרי שבוע ואז תחליטו אם אתם נכנסים ומשקיעים. לפחות זה מה שאני הולך לעשות. אני לא הולך לרדוף אחרי המניה, אין שום סיבה. אז בואו נסכם. בתיק שלי יש לי כבר מספיק ביטקוין אטרי ומרה וראיות. התוצאות של קוינבייס בייס הן תוצאות מצוינות, ובהחלט במחיר טוב אני אשקיע, ואני גם אשתף אתכם פה בערוץ. לכן, אל תשכחו לסמן כמובן בפעמון הכל. אני מאמין גדול שהביטקוין הולך להכפיל את עצמו השנה, אם לא יותר, ולכן אני מרגיש מאוד בנוח. לדבר על קוינבייס ולה, ולהגיד את, לפחות את דעתי, על קוינבייס. אז אם נהנתם מהווידאו הזה, אני אשמח שתסמנו כמובן לייק, תסמנו סאבסקרייב, תסמנו בפעמון הכל, ואני אשמח גם בקומנטים שתרשמו אחרי יום המסחר הראשון, מי קנה, מי לא קנה, בכמה, אני בטוח שכולם ישמחו לדעת. אז עד הווידאו הבא, חברים, יאללה ביי.